טוב, נדב ושימה נמצאים איתנו. נתחיל איתך, נדב. יש לך הכל טוב? תגיד שלום לקהל. הכל טוב? כן. אתה מתקשור ככה. כן, אני קשור. אני חייל. איפה אתה משרת? בלחמה נגד הטרור. יפה? שינו, מה אתה אומר עליו? לוחם? כן! מבסוט? כן. אתה עושה עם הפרצוף? כן! עיניים גדולות? כן! מה אתה מתכופף? אני צריך קקי. איזה כיף. מבסוט? כן. מה, חייל קרבי? כן. אני לוחם. אני מצלם אותך. רגע, תביא לי רעב, תחייך. רעב. ולדחוף, נו. קרה. איך קרה? איך קרה? אני אריה! הוא חייל. הוא חייל. הוא חייל. נכון? אתה חייל? אתה שואל אותו אם הוא חייל? כן. הוא שואל אותך אם אתה חייל. תסתכל עליי אם אתה שואל אותו. אתה חייל? הוא שואל אותך, אתה חייל? כן. איפה אתה משרת? נגד. לא, איפה הוא משרת אמרנו? שמעת? בא? אתה עשה את הקול שלי. למה אתה בוכה? אני מתרגש. אתה צריך לדבר יותר רציני. לא, אני עושה עכשיו. הנה אני עושה. הנה. תן לו לעשות קקי. מה? אני בעד חופש הקקי. שטויות. מה הוא עושה לי? זה לא אני. זה לא אני באמת. אני לא חושב ככה. אתה לא חושב ככה? לא. מה, כואב לך הראש? כן. יעבור לך. עכשיו, אתה, כן, אני. פעם ראשונה שלך על הבמה? פעם ראשונה על הבמה? לא. מה אתה יודע לעשות? הכל. יש משהו מיוחד, כישרון שאתה יודע לעשות על הבמה? כן. מה? חיקוי. אתה יודע לעשות חיקוי? כן. מה איתך? יודע. אתה יודע לעשות חיקויים? כן! מה? מאוד מוכשר! נכון, אני ראיתי אותו. הוא ראה אותך מופיע, למה אתה מדבר? איך לא ראית אותי? ביוטיוב. אתה ביוטיוב. נכון. איך? איך הוא ראה אותי? העלית וידאו ליוטיוב? כן.
שלך עושה חיקוי גם? כן. זורה? ראית? כן, ראיתי. אז איזה חיקוי אתה יודע לעשות לסיום? למה אנחנו צריכים ללכת? אז איזה חיקוי אתה יודע לעשות? אריה. אתה יודע לעשות חיקויים של חיות? כן. אני איש החיות. אתה איש עכשיו חיקוי של אריה קודם. כן. גם אני יודע לעשות אריה. גם אני יודע. תעשה ציפורניים של אריה, נראה אם אתה יודע לעשות, נו. תעשה מכל הלב. עוד אחד, נו. מה אתה אומר? אתה יודע לעשות גם אריה? כן. טוב, אז תעשה ציפורניים של אריה ונראה אותך עושה, נו. עוד אחד תעשה, נו, נראה. ראית איזה אריה הוא גם בהולד? ראית איזה אריה? תעשה גם אתה כזה. ככה תעשה. לא. איך ככה? לא, תעשה ככה. אתה אוהב לעשות אריה? כן. תן לי לעשות עוד אחד. טוב, תעשה. מוכשר! איזה אריה מוכשר! עוד אחד בבקשה. שדני. טוב, נו. שתי ידיים, זה צליל אחר. זה עוד אחד. הוא מוכשר. אני יודע לעשות את זה. לא תעשי לי. לא עשית ממני. למה? לא. אני רוצה לשיר. תגיד שלום, נו. שלום! יאללה, תודה רבה.